ניגשת לקונצרט האחרון של העונה ה-27. ויש לנו הכבוד לארח את כוכב הקונצרט הזה, חן ציבליסטה. אנחנו יוצאים למסע סביב מוזיקה שמגיעה בדרום אמריקה ומתרכזים בריקוד אחד שסביבו הסיפור של התוכנית הזאת, הטנגו. הטנגו הזה ילווה אותנו משהו כמו 150 שנה. החל מהטנגו הבנרה שנולד בספרד ממקור קובאני ולכן קוראים לזה הבנרה על שם הבנה מקובה, הגיע לאירופה. אמא בזמונאי סבסטיאן רדיה שביקר בקובה ב-1860, קובה הייתה עדיין קולוניה של ספרד, חזר לספרד, כתב את המנגינה הזאת. היא התגלגלה לאופרה קארמן של ביזה, וככה היא חיה בכבוד עולה. בינתיים החבנרה הפכה להיות טנגו חבנרה ביצירות המלחין היהודי ספרדי, איזק אלבניז, ואילו מהקצה השני של האטלנטי, ההבנרה הפכה להיות טנגו ארגנטינאי. Thank you.
התוכניות של העולם אינן פרי עבודתו של בן אדם אחד בלבד. הן בדרך כלל תוצאה של איזה סינרגיה, של איזה שילוב תרבויות. קחו למשל את המנגינה הנפלאה של ההבנרה של קארמן. היא מפגישה שני מינים, אבל גם שני עמים ואפילו שני גזעים. מה יש לנו? מצד אחד המאצ'ו הספרדי. שזה בלטינית לגעת, ואכן הריקוד הוא ריקוד זוגי מלא תשוקה, מתחיל מהחיבוק לב אל לב, בטן אל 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 בטן, טנג'רה לגעת, מצד אחד. מצד שני, באנגלית, to tangle, זה לסבך. במקרה הזה, לסבך את הרגליים. כל הזמן הרגדנים, רגל אחת נכנסת בתוך שתי הרגליים של האישה השנייה, ואז היא כובשת את המקום שלו, ואז היא כובשת את המקום שלה, וזה סיבוך שלא יתואר במיוחד בטנגו ארגנטינה. טוטנגל, לסבך רגליים. והצלצול של המילה, טנגו זה צלצול אפריקאי. טנגו כמו קונגו, טנגו כמו ממבו, טנגו כמו סמבו, טנגו כמו דמבו, ואצלנו כולם הלכו לג'מבו בטנגו. אז אנחנו מסובבים סביב הטנגו הזה, זאת אומרת שיש גם הג של ההגירה הגדולה של העבדים מאפריקה לאמריקה, צפון אמריקה, מרכז אמריקה ודרום אמריקה. ובעצם זה הסוד, הגירה. בשלהי המאה ה-19, התחלת המאה ה-20, הייתה הגירה ענקית מאירופה ומרוסיה, ידועות המלחמות אל אמריקה ואל דרום אמריקה. הפוגרומים ברוסיה, המלחמות הרבות באירופה, איחוד איטליה, איחוד גרמניה, מלחמות בלתי פוסקות, כל אלה הביאו גלים של אלפי גברים שחיפשו מקום פרנסה חדש, ואיזה ארץ מובטחת נפלאה ששם אפשר יהיה לפרנס את המשפחה. אז מה עושים? קודם כל שולחים את הגבר לבד, שהוא ימצא עבודה. אז הוא מגיע, לאורוגוואי, מגיע לבואנוס איירס, ויש שם רוב של גברים בכלכלה שהולכת ומתפתחת, ותקופה מסוימת הארץ הזאת היא באמת הארץ המובטחת, וכולם רצים לשם. אבל הגברים מגיעים לבד, הם עובדים כל היום, מה יעשו בערב, איך התבדרו? הם מגיעים למועדונים שבבואנוס איירס, או במונטווידאו, באורוגוואי, ושם יש רוב גברים וכמה נערות חשפניות שרוקדות עם כולם, ומכאן מתחיל ריקוד הטנגו, ריקוד זוגי, אבל של דקון מפמחתי הגבר. גם צעדי הריקוד והמילים שנוספו לריקוד, יש שם 13 צעדים שונים, זה ריקוד מסובך, וכל המילים מספרות על מלחמת המינים. מצד אחד יש סכן, שבעצם זה הדרך לכבוש את המקום של האישה על ידי הכנסת רגל בין שתי הרגליים של האישה ולעבר בין זו ודוקה. קורטל, לחטוף את הגוף של האישה, בולר או להניף אותו, קמינר, ללכת איתו. הכל
מאוד מאוד אלים, אבל גם מאוד מאוד אירוטי ופעילו בתוך העניין הזה של מלחמת המינים. מה נשאר מהמקצב שלנו? זה... הפך להיות יותר קשוח, יותר מאצ'ו. Thank you.
שהם המציאו את הטנגו למרות הפופולריות של הקומפרסיטה. תברר שיש טנגויים עוד לפני זה, והטנגו הבא שאני אגן לכם הוא אולי הוותיק מכולם, הוא נקרא צ'וקלו של אנג'ל ויז'ולדו מ-1905. הטנגו הזה היה כל כך פופולרי ש-40 שנה אחרי שהוא נכתב כמוזיקה לריקודים המציאו לו מילים, ובמילים כל האסטדן בו מספרים את כל תולדות הטנגו לדורותיו, איך הטנגו הזה שמקפץ ומקפץ הוא בעצם כלי לזיכרון לאין קץ, לילדות, לשכונות של בואנוס איירס, לתקווה, לגאולה, והכל במקצב מופלא. בספרדית זה מצלצל הרבה יותר. Con este tango que burló mi compadrito, se a todos sana la misión del zurdo. Con este tango nació el tango y como un grito salió del sórdido barrial buscando el cielo. Con jugo extraño y un amor hecho cadencia que abrió caminos sin más ley que la esperanza. Mezcla de rabia, de dolor, de fe, de ausencia, llorando en la inocencia de un ritmo juguetón. Por tu mirada de notas agoreras nacieron sin pensarlo las paitas y las grelas. Luna en los charcos, canyen en las caderas y una ansia fiera en la manera de querer al evocarte. Tango querido, siento que tiemblan las baldosas de un bailongo y oigo el rezongo de mi pasado. Hoy que no tengo más que a mi madre, siento que llega junto a ti para besarme cuando tu canto nace al sol de un bandoneón. Caracanfuncas hizo al mar con tu bandera y en un perno mezcló a París con Puente Alsina. Fuiste comadre del gavión y de la mina y hasta compadre de Macán y la pebeta. Por Bolchucheta, Calarreo y Villadura se alzaron voces al nacer con tu destino y sale faldas que no senta tu cuchillo. Y ardió en los conventillos, y ardió en mi corazón. Misa de faldas que no senta tu cuchillo. Y ardió en los conventillos, y ardió en mi corazón. Thank you.
חובק עולם בין שתי מלחמות עולם. הוא הופך להיות הריקוד הפופולרי ביותר, וברגע שקרלוס גרדל מארגנטינה לוקח את המנגינה, המנגינה של הקומפרסיטה, הוא ממציא למילים וזה הופך להיות להיט פופולרי. הפופולריות מגיעה לכך שאפילו קולומביה רקורדס בניו-יורק סיטי מחתימים אותו על חוזה הופעות והקלטות לכל החיים, וזה ממש בראשית ימי התקליט. זאת אומרת שכל העולם שומע את קרלוס גרדל ויש לו הופעות רבות מחוץ לארגנטינה. כך למשל הוא מגיע ב-1934 לניו יורק סיטי, לגריניץ' וילג'. ושם, באחת ההופעות, התפלח נער בן 14, אסטרו פיאצולה. הוא מסתכל על גרדל עם הנגינה היפה מהלב, ומשהו בו כל כך הורה ומחכמה ומתפלל. יום אחד ככה לנגן, יום אחד ככה לסלסל, יום אחד בבנדוניון לנגן כמו בכינור, שגם רוקד וגם מתפלל. מה העניין? בשום אופן לא.
אבל זה גרדל, לא ולא. אתה עוד קטן מדי, אתה קטין, לימד, תהיה בבית ספר, עוד יהיה לך מספיק שנים להסתובב בעולם. לא. והלא הזה הציל את פיאצולה. כי ב-1935 התרסק המטוס של גרדל עם כל התזמורת שלו בשדה התעופה של קולומביה, וכולם נספו במקום. אז טוב פיאצולה נשאר עם החלום. יום אחד לנגן עם גרדל. יום אחד כך לסלסל, כך להתפלל. וכשהוא נושא בחובו את כל הצער הזה, הוא הוציא את הטנגו החדש, הטנגו שיזוהה, אסטור פיאצולה, נואבו טנגו. השנים של פיאצולה היו שנים אחרות, שנות ה-50. החיים שלו היו לא פחות סוערים מאלה של אלילו קרלוס גרדל. כמו גרדל, רוב הקונצרטים שלו לא היו בארגנטינה, אלא בעולם הגדול. הוא ייסע לאיטליה וניסע לצרפת, ונהל מסור קונצרטים גם בצפון אמריקה וגם במרכז אמריקה. כמו גרדל, היו לו חיים אישיים סוערים, שלוש נשים, שלוש פעמים גירושים, ילדים בכל המצוות. כמו גרדל, שלושה התקפי לב, ניתוח מעקפים אחד, אבל הוא האריך ימים עד גיל 69, בגיל 69 הגיע שבץ מוחי, הוא סיים את החיים בשנתיים, ללא הכרה, כלומר, עד לפטירתו, בגיל 71. צחוק הגורל, שהנעימה הרבה ביותר של אסטור פיאצולה נקראת אובליביון, שכחה. Thank you.
שמחלק את המדינה
באך, זאת אומרת ללכת לבסיס של בס שורד 7 פעמים. ופתאום הארץ המובטחת לא קיימה את מה שהבטיחה.
שמחה, ואנשים יכולים לברוח מארגנטינה. לא רק לברוח, אלא גם במקרה של אסטור פיאצולה, הסגנון הזה זכה להופעה פומבית על ידי המשטר, שטען שמקלקלים את הטנגו. פשוט הורסים, ואיש לא ראה שמה שפיאצולה עושה זה להפוך אותו מסנטימנטלי לאורגינלי, מטריוויאלי להילחם בבנאלי, להפוך אותו מלוקאלי לאוניברסלי, מסנציונלי למונומנטלי. איש לא ראה את זה, וארגנטינה לא ראו את זה, והעולם הגדול ראו, ולכן הקריירה הגדולה הייתה מחוץ לארגנטינה, ועד שבארגנטינה תפסו עניין, כבר היה מאוחר מדי. מי שקצת שומע רעיונות שהיו עם אסטור פיאצולה, הוא מדבר על זה שהוא הרגיש מאוד לבד בארגנטינה. הוא הרגיש שהוא נלחם כל הזמן להכרה, וכל הזמן מאשימים אותו שהוא מקלקל את המורשת התרבותית של הטנגו המטקטק והנחשף. הוא היה צריך להילחם כל הזמן על שלו, עד כדי כך שהוא הרגיש שהוא טנגו לבד. בסופו של דבר, כשניתן לו פרס ארגנטינה למפעל חיים, זה היה מאוחר מדי ב-1995, המשפחה באה לקחת את הפרס, האיש כבר לא היה שם. ומה אצלנו? חיי ריקוד כחיי אדם. יש לו את השנים הטובות שלו, יש לו את השנים שהוא נשכח ואף אחד לא רוקד אותו לזה. אז באמת תור הזהב של הטנגו היה בין שתי מלחמות עולם, עד סוף מלחמת.